אולם הכדורסל בעין שרה, רוח אכסניה למשחק במסגרת המחזור ה-15 בליגת ווינרסל, נהריה מארחת את הפועל ירושלים. בראון. הגענו לנקודת האמצע של הרבע הראשון. לרווין קיצ'ן בינתיים די פסיבי. נש מקבל, זה מקום טוב בשבילו, סל ועבירה. נהדר. הנה נהריה עם הזדמנות לרוץ, שולדברן. עולה ומדייק, יונתן שולדברן שם כאן את נהריה ביתרון 7. גייטס, חצי מרחק, יש לו. יופי של רבע של נהריה. שניות אחרונות. יש עבירות לתת, כן? עוד שתיים. והכדור בידיים של דייסון. מישהו צריך לשים לב לזה. ואף אחד לא שם לב. קיצ'ן. איזה כדור גדול של קיצ'ן. פאוסט עושה את השתיים. נהריה נהנית מהחיים פה בינתיים. יש לו את אלפרין מולו, מתלבט מה לעשות. הוא עושה יפה. הנה הניסיון עכשיו מרחוק, וירושלים מצליחה להשיג שלשה, פעם ראשונה הערב. יופי של חטיפה, שולדברן גומר בדנק, ועכשיו פיאניג'אני אומר מה? אנחנו לא מכירים לחץ. הנה המתפרצת, אליהו עכשיו חופשי, ירושלים עולה ליתרון ראשון, אלפסי אומר די מספיק. אבל... ירושלים טסה קדימה עכשיו, פיטרסון צריך לגמור את זה בדנק, ואכן כך. פיטרסון ראוי לגמור את זה בדנק, כי הוא זה שאחראי על המהלך ההגנתי המצוין. מול בראון, שומר פיזי מאוד, אבל תימור בורח לו, בראון כמעט נהנה, ג'רס יורה ומדייק. אליהו עושה את זה כמו גדול. אליהו רוקד על המגרש ברבע השלישי. בראון, הנה מגיע סטו דאגלס, עושה את הנקודות יפה מאוד. כן, ירושלים עכשיו, נהריה צריכה לרוץ עכשיו, גם להעניש. בראון הוא האיש שעושה זאת. ג'רלס בפינה, אין לו הרבה אופציות. ג'רלס לא מדייק, ותראה את התיקון הזה של ליאור אליהו ברגע קריטי של המשחק. בדיוק בזמן. איזה יופי של כדור לנש, והוא עושה פה זריקת קרקס, כמו שאומרים באמריקאים. קרדיט לאלפסי, דיבר על הנעילה הזאת לאחר החילוף ופגע. מסתובב, טועה בגדול, ואליהו עם חטיפה. ברגע קריטי, האם אנחנו בדרך להערכה או שירושלים תשיג כאן את הניצחון בשניות האחרונות? שוויון 78. ג'רלס עם הכדור, מוריד הרבה, אולי יותר מדי. ג'רלס עכשיו לוקח את השלשה, ג'רלס מדייק! ירושלים קרובה כדי שתי עשיריות מניצחון. הפועל ירושלים משיגה ניצחון דרמטי בעין שרה, 81-78, ופותחת פער על נהריה שחלמה על להשוות מאזנים היום.